כל שבוע שאני מעלה תמונות מההכנות לשבת, אני מקבלת מבול של שאלות דווקא על החצילים. ואני חושבת לעצמי, זה פשוט. בואו למד אתכם איך להכין חצילים מטוגנים בתנור. כן, שמעתם נכון. בלי תהליכים מקדימים או תואר במדעי החציל, פשוט חצילים פריחים וטעימים שמכינים בקלות בתנור. נתחיל בקילוף ופריסה של החצילים. שימו לב, הפרוסות צריכות להיות יחסית עבות כדי שלא יתייבשו. זיגו שמן על התבנית, ניתן להשתמש בשמן סויה, קנולה, שמן זית, מה שאתם אוהבים. תבלו את החצילים משני הצדדים, ככה שהחציל מצופה טוב בשמן. פזרו מלח, פלפל, תערובת טיבול טוסקנה. אם אתם לא אוהבים, אתם יכולים לשנות את הטיבול לפי טעמכם. הכניסו לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות טורבו בחלק העליון. אפו את החצילים עד שהם שחומים וקריספים משני הצדדים. תראו איזה צבע מדהים יש להם. הנפח ירד והחצילים יצאו פריחים ומדהימים. כל כך פשוט, כל כך קל. תהנו חברים. עכשיו רוצו להכין ואל תשכחו לתייג אותי.